ישן כמו מלאך מיכאל, כתבה ריקי זקן. כוכב מתנפץ בין גלי הים אל תוך השקט, צולל עמוק. מיכאל מביט מרחוק. חולם על הגלים ועל הרעש שהם עושים. חולה מיכאל על הים. אל תוך השקט צולל עמוק. מתחת לקרית יש לו תמיד משקפת וטלסקופ, שיוכל להביט אל האופק הרחוק. מיכאל צולל בעומק, מוצא את הכוכב. אל המיטה הם שוחים יחדיו. עייף מיכאל, עייף לו כוכב. גל מתנפץ, הביא עמו שקט נוצץ. אור ירח מלא על גלים שט לאט. ישן כמו מלאך מיכאל, וכוכב דואג לו מלמעלה, עליו מסתכל. ישן כמו מלאך מיכאל. שיר לילה טוב, כתבה ריקי זקן. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא. הלילה משתף, הלילה לא מחביא. שולח כוכב לנצנץ מעליך, שלא תשכח שתמיד יש מישהו שחושב עליך. שולח הלילה קולות לוחשים. שולח הלילה את הירח להאיר את השיחים. ובין השיחים פרחים נסיכים. שלא תשכח שתמיד יש שם מישהו שישיר לך שירים. הלילה משתף, הלילה לא מחפיא. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא. ניוטון וכוח המשיכה, כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, צירצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח. ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, ונח. ואופס, מודרך, מהעץ צנח, תפוח.
ואופס, הוטרח, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח וחשב רק על התפוח שצנח על הקרקע במאונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונח? לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח במאונח, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם. שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, הוא לחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים. התלבשתי, יצאתי, בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שוב עצר לידי פרפר, לוחש בקול קטן, הוא כבר מוכר, שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי, שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע נהדר, יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל אר גבוה, תמצא שם ארסל תלוי בין שני עצים תמרים. שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח. אגם בים, כתבה ריקי זקן. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים, ואגם עומדת על הראש. ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם בלי לחשוש.
והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק. מתקרב על ראשה, הפוך של אגם, נותן בלחי, לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור, שיר לים. הנה באה הרוח, ובאים עגלים. ציפור עפה בשמיים, חפרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור, אל השמש היפה, אך הציפור עפה, את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. קמה אגם, לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים, גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך, מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל, מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת, בלי לחשוש, ואגם, עומדת על הראש. מנגינת הלילה, כתבה ריקי זקן. הלילה נושב בין צמרות העצים, טל מנצנץ בין עלים, רוח שרה ושותקת, ואתה שמח לגלות שהרוח יודעת כיווניה לשנות. והיא באה, מתיידדת, נושבת וחולפת לאיזה כיוון אחר שמתחשק לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. באה לסוח ונושבת לנוח. לילה לילה, מנגינה משנה לה. לילה לילה, ככה הרוח, ככה זה אצלה. צייעת השיניים, כתבה ריקי זקן. בלילה שקט, מלא כוכבים, ילד קט מביט לשמיים, מחפש מהיכן מגיעה, פיית השיניים. אולי שם למעלה, בין כוכבים אחרים, ישנו כוכב של פיות, ולא כולם מכירים. הניח ילד קט, ראשו, על כרית, הביט לשמיים, מחפש מהיכן מגיעה. פיית השיניים. והילד בן שש גם לא נפלה שן, והוא הניח אותה תחת הכרית ועשה עצמו ישן. בלילה שקט ילד קט מחכה, לא עוצם עיניים, ממתין לפיית השיניים. ובכוכב הפיות שמעו עליו, בטוח פייה אחת, בדרך אליו, עכשיו. הלילה אף, לאט לאט, כך בלט. נרדם לו ילד, קט, כוכבים מלמעלה, מביטים עליו. לא ראה הוא מה היה, וכיצד לחדרו, הגיע פייה, בלילה, בשקט שלה. מתחת לכרית הקסומה,
השן נעלמה, אפיה נותרה תעלומה. הותירה פתק, עליו כתוב, זה בשבילך. לפתק צרפה, נשיקה שמחה. והמשחק, עליו חלם הילד, בחלומותיו הוורודים, נמצא תחת הכרית, פיית השיניים, אמיתית. בבוקר בלט, התעורר ילד קט, מהשינה, מחכה שטיפולו, השן, השנייה,